צהריים טובים. אנחנו כאן עם דוקטור אשר עידן. שלום אשר. שלום. דוקטור אשר עידן ינחה את ה-NextGen סמינר של אוקטלט הארוך ב-8 ליולי בנושא בלוקצ'יין, והיום אנחנו קצת מדברים על הנושא הזה, על הסמינר, ובעיקר על בלוקצ'יין. אולי אשר נתחיל בזה שבכמה מילים תספר לנו על עצמך. תודה. אני משנת 1990 עוסק בתחומי האינטרנט, עוד כשזה עוד לפני שהיה בראוזר, בהתחלה זה היה בתחום החינוך, האקדמיה, לאחר מכן בתחום הצבא, הייתי יועץ לשר החינוך, אחרי זה הייתי יועץ ל-8200, ובחמש שנים האחרונות אני מתמקד בעיקר בבלוקצ'יין וביטקוין, ובשנה האחרונה אני מרצה על זה בכל העולם, בלונדון, בניו יורק, בבוסטון, בקרוב בבייג'ין. יפה, אז התברכנו במרצה שכל העולם שומע ממנו על בלוקצ'יין, והגיע הזמן שגם לקוחות לוקטל ייהנו מהידע שלך. אם מדברים על בלוקצ'יין, אז אולי במילים ספורות, תסביר לנו מה זה בלוקצ'יין. הכי מהיר להבין את זה, אם כי זה לא אינטואיטיבי לגמרי, זה להבין שבלוקצ'יין זה הרשת החברתית של הכסף. נורא פשוט, כי כולנו מכירים רשת חברתית כמו פייסבוק או כמו יוטיוב, יוטיוב מייצרת וידאו מהכיס של כל אחד, ופייסבוק מייצרת טקסט, מאמרים מהכיס של כל אחד. כמה שזה מדהים, לפני 30 שנה אף אחד לא יכול היה לדמיין שמהכיס של כל אחד, שמהדבר הזה כל אחד יוכל לייצר תחנת טלוויזיה, ומפה כל אחד יוכל לייצר עיתון. זה היה מדע בדיוני. אז בדיוק אותו דבר, כיום מפה כל אחד יכול לייצר מטבע. יש 200 מדינות, 200 מטבעות, אבל בבלוקצ'יין יש היום 1,700 מטבעות. ולכן זה הרשת החברתית של הכסף. עכשיו, הטכנולוגיה, תכף נסביר, אבל נבין את זה כרשת חברתית שמייצרת כסף בקלות, בלי מדינות, בלי בנקים, בלי כלום. אז באמת, אחרי שהלבשנו את זה על עולם הרשתות החברתיות, שזה כשלעצמו מדהים, בטח בראייה של מטבע ובנק, והעובדה שאנחנו רגילים לבנקים מרכזיים, נגידים וכאלה דברים, מה זה מבחינה טכנולוגית? איפה פה סוד הקסם? סוד הקסם הוא, אם אנחנו נבין את מה שלמדנו ב-20 השנים האחרונות, להעביר אימיילים. כולם מעבירים אימיילים, ואחרי זה התחלנו להעביר ברשתות חברתיות גם סרטים ולשתף מיליונים, ויש כאלה שיודעים להגיע גם למיליארדים. הבעיה עם טקסט או אימייל או וידאו, שאין בעיה, כי אתה יכול להעביר, מקסימום גנבו לך את הוידאו שלך. אבל אם אתה רוצה להעביר למישהו $100,000, אתה לא תעביר לו באימייל בלי איזשהם התחייבות. אז מה שעשינו מאז ימי חמורבי, מאימפריה הרומית עד היום, זה מדהים, אבל כבר 4,000 שנה לא הייתה שום התקדמות בתחום. תמיד היה איזה חמורבי או קיסר או ממשלה או בנק מרכזי או בנק לאומי או בנק הפועלים, בנק מסחרי, שהוא קיבל את הסמכות שאנחנו סומכים עליו, שאם אני עברתי לך $100,000, אני אבדוק את זה בחשבון שלי ואני סומך על הבנק שהוא מעביר לי את בסך הכל מילים. פה היה צריך למצוא איזה מישהו שיחליף את המדינה, את הבנק, ומי שעשה את זה זה סטושי נקמוטו בשנת 2008 במאמר גאוני, שאני חושב שזה לא סטושי נקמוטו, זו קבוצה הרבה יותר גדולה של גאונים, והם עשו דבר נורא פשוט. אמרו, אם אני מעביר לך $100,000, כל מה שאני צריך למצוא מישהו בעולם שבאופן אקראי, תוך פרק זמן מאוד קצר, 10 דקות, יאשר את העסקה. עכשיו, אם הוא אקראי והוא נמצא בברזיל ואני עושה איתך את העסקה בישראל, אין סיכוי שיעשה קנוניה איתי או איתך. ולכן זה מאמן הרבה יותר מבנק, מאמן הרבה יותר ממדינה, וזה פטנט גאוני. וזו הטכנולוגיה של הבלוקצ'יין שמאחורי הביטקוין, איתריום ועוד המון דברים. ומבחינה טכנולוגית, איזה מרכיבים יש שם בפנים? מה שיש שם זה, קודם כל, יש איזושהי יחידה, קוד, שנמצאת בקוד. כל עסקה שאני עושה איתך, נגיד $100,000, יש חבילה, קוראים לה בלוק, בלוקצ'יין, שרשרת של בלוקים. אם אני עושה איתך עסקה, היא אחת מתוך 60 עסקאות שנכנסות לתוך הבלוק, ועוד אתה עושה עסקה מישהו אחר, והוא עושה ועושה. אז הטכנולוגיה היא שהעסקאות האלה הן אוטומטית הרשמות. ברגע שהעברתי לך זה מתועד, זה ספר חשבונות שמתעד אוטומטית, אבל ברגע שזה מגיע ל-60, צריך איזה בנק, או מחליף בנק, תחליף בנק, שישר את כל ה-60 עסקאות שישר את הבלוק, ואז המערכת מוציאה לבד, שולפת מין חידה כזאת, הגרלה, שהקורים, יש היום בסביבות 100,000 קורים לכל המטבעות, הקורים כמו קורי זהב, הם
רוצים לזכות בביטקוין אחד, בתמורת פתרון אחידה, וזה פונקציה גם של שכל, גם של כוח אדם, גם של טכנולוגיה, כמה מחשבים יש לך, מה העוצמה שלהם, ואז אם אתה זוכר, אתה מקבל את הביטקוין, היום זה $8,000, זאת הטכנולוגיה. שילוב של הגרלה עם הצפנה, הרבה הצפנה, וזה מה שמאפשר לאדם אנונימי באופן אקראי לאשר בלי שהוא יכול לעשות קנוניה עם אחד הצדדים. בלוקצ'יין הוא בסופו של דבר התשתית שעליה גדל הביטקוין שכולנו בזמן האחרון מגלים הרבה הרבה עניין בו. איך אתה מסביר משהו כמו גידול ב-10,000% במשהו מסוים? אני מכיר אדם שרכש ביטקוין בערך של דולר, כן? והיום הוא רב רכוש רק בגלל הרכישה הזאת. איך זה קרה? כן, נגיד שהוא ויתר על חופשה ב-$1,000 באיטליה, והוא קנה את זה ב-$1, והיום זה $8,000, אז יש לו $8,000,000 מזה שהוא ויתר על חופשה באיטליה. אני יכול לעשות הרבה חופשות עכשיו. עכשיו, הדבר הוא שאנחנו צריכים להבין שהביטקוין, הוא יושב על תשתית מאוד מאוד עמוקה, שנבנתה מאז חוק מור, חוק שהשלבים מכפילים את היכולות שלהם כל שנתיים. זה אומר שאם היום אנחנו נוסעים ב-100 קמ"ש, בעוד 20 שנה אנחנו ניסע על 100,000 קמ"ש, ובעוד 40 שנה אנחנו ניסע על 1,000,000 קמ"ש. במכוניות אנחנו לא מדמיינים שניסע 1,000,000 קמ"ש, אבל זה מה שקורה בשנת 1965 בעולם השבבים. אחרי זה בארוך הבפס, מהירות הגלישה, מי שזוכר, בתחילת האינטרנט ב-95 היינו גולשים על 5,600. היום אנחנו גולשים לפחות פי 1,000 מזה, אז הארוך הבפס מכפיל את עצמו כל שנה. אז ארוך הבפס מכפיל את עצמו יותר מהר מהמעבד. ולכן יש לנו פה חוקים אקספוננציאליים. העולם של הרשת משתגע, משתולל בצורה של כמו תורת הכאוס, הוא משתגע בסדרי גודל, שאם אנחנו נתאר אותם בחזקות, זה חזקות כאלה. והביטקוין הוא עלה מ-2011 עד 2017, בהרבה יותר מ-10,000%. פשוט בשנתיים האלה של דצמבר 2015, דצמבר 2017, עולה ב-10,000%, כי הוא בעצם יושב על התשתית האדירה, האקספוננציאלית הזאת, של החומרה, של הרשתות החברתיות. יש המון חוקים שאנשים לא מכירים, כמו חוק מטקל, שאומר בדבר מאוד פשוט, שאם אני עובר מ-3 אנשים ל-9 אנשים, לכאורה אני קופץ פי 3, אבל זה לא נכון, אני צריך 3 בריבוע, זה 9, 9 בריבוע זה 81. ו-10 בריבוע זה 100, אבל 1,000 בריבוע זה 1,000,000. כשאנחנו מדברים על חזקות, אנחנו מוצאים התפרצויות כאלה שהן לא מובנות, אבל אם אנחנו נתחיל לחשוב רשתית, ופה אני אומר, זה רשת של כסף כמו שזה רשת של וידאו, כמו שזה רשת של טקסט, כמו שאנחנו רואים, וזה הביטקוין זה בעצם, והמטבעות האחרים, זה בעצם הבנקאות של כל עולם הרשתות. רשת החשמל, טסלה, רשת התחבורה, אובר, רשת הנדלן, WeWork, Airbnb. כלומר, אנשים כבר מרגישים שכל הכלכלה עוברת לרשתות. כלכלת התוכן זה $3 טריליון. כלכלת הבנקים, ביטקוין, תחבורה זה וזה וזה, זה 30 טריליון. אז אנחנו ממש בתחילת המעבר, פי 10 מ-3 טריליון ל-30 טריליון, והביטקוין הוא בסך הכל מערכת הכסף של ה-30 טריליון האלה. אנחנו נערוך ב-8 ביולי את הסמינר במלון כפר המכביה, את הסמינר של הבלוקצ'יין. אני מניח שאלה שצופים בנו כרגע שואלים את עצמם, למה לי לבוא לסמינר כזה? מה אתה יכול להבטיח להם בעצם? מה היו התועלות שהם יוציאו מהשתתפות בסמינר כזה? אני יכול להבטיח להם קודם כל, להבין על מה מדברים האנשים, זה דבר מאוד חשוב לבוא ולהגיד, אני לא יודע, הוא ירוויח ככה, הוא הפסיד ככה, הוא ירוויח פי 100. אנשים לא מבינים מה זה ביטקוין, כי זה מנוגד לכל מה שגדלנו עליו, ממש מנוגד. זה דבר אחד, להבין. שניים, זה לקחת את העסק שלהם ולהלביש אותו על עולם הרשתות, כי אנחנו נדבר לא רק על הביטקוין, הביטקוין זה הנושא המרכזי, אבל אנחנו נבין את כלכלת הרשתות, החוקים שלה, את הניהול שלה, את מבנה הארגוני שלה. אנחנו נבין גם את עולם הרשתות, נבין את חוקי היסוד שלו, ובעצם המטרה שלי זה באותו יום להעביר את האנשים משיחקו עד עכשיו דמקה,
ולהגיד להם, חבר'ה, בשנת 2000 אנחנו משחקים כבר שחמט. אתם לא יכולים להמשיך לשחק דמקה בעולם שהשחמט מנצח. אם גוגל שווה 700 מיליארד ואמזון 700 מיליארד ופייסבוק שזה כלום, 500 מיליארד, אנחנו צריכים להבין למה החברות האלה הן שוות פי 10 מפולקסווגן, ממרצדס, מטויוטה. אנחנו צריכים להבין את זה. אז זה בכל תחום, לא משנה, נמצא בתחום המכוניות, או בתחום ה-IoT, או בתחום האינטליגנציה המלאכותית, אתה בעצם נכנס לתחום הרשתות. כאשר פה אנחנו לוקחים את הרשת הכי אופנתית כרגע, בלוקצ'יין, ביטקוין, איתריום, אבל דרך זה גם אתה תבין את עולם המימון והעולם הפיננסי של מה שאתה עוסק בו, אם אתה עוסק בלוגיסטיקה או ברפואה, או בתקשורת, או בעיתונות, בבנקאות, בכל ענף שניקח, כל, אין היום ענף אחד שלא, שהרשתות לא נוגעות בו ושהרשת הכסף לא נוגעת בו. ולכן בכל תחום, א', אתה תבין בכלל מה זה, על מה מדברים כך הרבה, ושניים, תדע ליישם את זה בארגון שלך כדי למנף את העוצמות האקספוננציאליות של הרשת. זה כמו לעבור, כמו שכאילו אנחנו עובדים היום עם מעדר, יש לנו אופציה לעבור לטרקטור ולעשות את הדברים פי מאה יותר. מעניין. טוב, מה שנותר לנו זה רק לחכות לשמיני ליולי ולהגיע לכפר המכבייה. דוקטור אשר עידן, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה.